כאן. נראה לי שהוא פורש מהענף. צריך קצת יותר בשביל שאני פורש מהענף, אתה יודע. גל זז קצת אחרת. אז זה קצת תנועות כאלה מעגליות מדי. כנראה שבמצעדים זה לא סמבה. כנראה שזה אופרה, תרימו, תרימו. איזה לקבל שלום, איזה לקבל שלום. שטראובר, בסדר, יש לו את האינסטינקטים של השוער, אז לפעמים יש לו כזה כאלה, כל מיני כאלה. צחי, ישר. יאללה. יאללה, מה זה עושה בדוזי, מי את איזה... טוב שלא נגח בעיה, אני. הוא נראה כמו התפוז המכני. דורון פתאום התחיל לזוז. ככה אני רוצה לראות לך על המגרש גם. What the fuck, דורון?